מובא סיפור בגמרא מסכת שבת שרבי עקיבא גדול לחכמי ישראל בשעה שנולדה לו בת אמרו לו החכמים הרואים בכוכבים ובמזלות ופעם זו הייתה חוכמה אמיתית ומדויקת לא כמו היום אמרו לו שהם רואים שבליל חופתה היא תיפטר מן העולם וזה מה שהוא הוקצב לה כמובן שרבי עקיבא מה הוא יכול לעשות? רק להתפלל עכשיו היא נולדה, הוא לא יכול למנוע את זה. מספרת הגמרא שהגיע זמן חופתה, ולמחרת בבוקר מיד רבי עקיבא הלך לביתה, וברוך השם ראה את ביתו בריאה ושלמה. התחיל לטייל בבית וראה שהסיכה שהיה על הראש שלה בזמן החתונה, והסיכה עם, זה היה סיכה של קישוט לסערות הקלה, היא נעוצה בקיר. התקרב רבי עקיבא ושאל את ביתו, למה הסיכה פה? היא אמרה לו, אבא, בלילה שבאתי להוריד את הסיכה, לא היה לי איפה לשים אותה. ראיתי חור בקיר, שמתי את הסיכה בתוך החור. הוציא רבי עקיבא את הסיכה, וראה שהסיכה הרגה נחש. זה אותו נחש שהחוזים בקרובים אמרו לו שביתו צריכה להיפטר. שאל אותה, רבי עקיבא שאל אותה, ביתי, תגידי לי, מה המעשה טוב שעשית אתמול בלילה? חשבה הבת של רבי עקיבא, חשבה, ואמר לו, אבא, תראה, הגיע לחתונה אני. מהשמחה שהייתה, אף אחד לא שם לב אליו. ואני הבחנתי בו, והבאתי לו סעודה שישב ויוכל, נתתי לו הרגשה טובה. אמר לה רבי עקיבא, על זה נאמר צדקה תציל ממוות. באמת היה עליך גזרה. ובזה שנתת לעני את הסעודה, על ידי זה ביטלת את הגזרה. עכשיו תזכי בעזרת השם עד 120. אנחנו לומדים מהסיפור הזה לימוד מאוד מאוד גדול. אמנם, ביתו של רבי עקיבא עשתה דבר מאוד יפה, בזה שהיא נתנה לו את הסעודה. אבל אחרי הכל, זה לא מעשה כל כך גדול, היא לא הפכה עולמות. היא שמה לב שיש עני, והיא נתנה לו מנת אוכל. בסך הכל נתנה לו מנת אוכל. לא מזלזלים בזה, אבל זה לא דבר של לעקור הרים. אנחנו מכאן לומדים יסוד מאוד גדול. מעשה חסד וצדקה, גם אם הם קטנים, אבל אם הם באים מתוך רצון טוב ולב שרוצה לתת, על ידי מעשה קטן, אדם יכול לבטל גזרות ודינים נוראים. ועל זה חז"ל אמרו, צדקה תציל ממוות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.